כאלה, ושודרה כתבה בכל בוטק בעקבות התיעוד הזה. פשוט הלכתי והתקבלתי לעבוד כפועל פשוט, האמת שהייתי סוג של פועל ניקיון שם, ניקיתי את החרא של הפרות כל הזמן. בשם מי הגעת? מישהו שלח אותך? אתה עשית את זה מרצונך? מה? עשיתי את זה מרצוני מן הסתם. הגעתי, עשיתי. לא מרצונך, אני מתכוון, האם מישהו סימן לך את המטרה, אמר, ביקש ממך? לא, זה, אני חושב שכמעט כל החקירות שנעשו עד היום, שזה כמובן עושים את זה הרבה פעילים, אני ביניהם, נעשו בלי שיש ידע מוקדם מראש על המקום. כלומר, גם תנו לחיות לחיות, נגיד, עם החשיפה של הרפת, וגם זוגלובה, וגם חשיפות אחרות. זה לא שבמקרה יש לנו המון מקורות בתעשייה, והם מגלים לנו, וואלה, יש משחטה שמתעללת. במקרה, כל מקום שאנחנו נכנסים, יש התעללות קשה. כנראה זה לא במקרה. זאת אומרת, הייתה החלטה בלי רקע מוקדם. בלי רקע מוקדם, בהחלט. אוקיי, ותספר קצת על ההרגשה, מה עשית שם, מה באת כל יום לעבודה, חזרת בערב וכו'. כן, באתי כל יום לעבודה, הייתה תקופה שגרתי במרכז, הייתי גם צריך לנסוע לשם, אז זה היה קצת קשה, כי בית שאן זה רחוק, בשלב מסוים גם גרתי קרוב לשם. בסופו של דבר, בתוך חוקר סמוי, יש לך כמו שתי ראשים שעובדים במקביל. מצד אחד, אתה עושה את העבודה הרגילה, זה אומר לנקות אחר של הפרות, זה גם אומר לצערי לפעמים לגרור טלאים לשחיטה, ממש ככה, והם מתנגדים בכל הכוח, אבל אין ברירה, מי שרוצה לעבוד שם חייב לפגוע בבעלי חיים, אתה לא יכול לעבוד משחיטה בלי לפגוע בבעלי חיים. והראש השני שלך הוא כל הזמן חושב איך אני מצלם הכי טוב, איזה שאלות אני שואל, איך אני מגיע יותר ויותר לרבדים יותר עמוקים של האמת הזאת. אתה מרוצה מהתוצאות שלה, מהאפקט של הפעילות הזאת? חלקי, תשמע, אני חושב שיש פה עוד הרבה מקום. תסביר ממה אתה מרוצה ומה חסר לך. תראה, חסר לי מאוד, ולצערי זה משהו שהתקשורת, גם בגלל המבנה שלה וגם בגלל דעות קדומות, לא מתעסק.